קערות אחד או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? תכפיל. סנוגאי, שתי קערות או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? אני רוצה את הקערות, תביא. 4 קערות או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? להכפיל. אוקיי, מי הבן אדם הבא? אני אומר אנדר. אנדר, שיעור. 8 גזרים או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? לא, תכפיל לבן אדם הבא. אני יכול לקנות, אני מספיק עשיר. מי הבן אדם הבא? מי הבן אדם הבא? מי הבן אדם הבא? כן. תעביר לבלודי. הנה, בלודי נכנס. 16 גולדן קערות או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? תכפיל. שוגר, 32 גולדן קערות או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? תפיל. להכפיל? כן, תפיל. טרוקסי, 64 גולדן קערות או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? כמה? 64. כמובן תביא לי, אני רוצה. אוקיי, בסדר, כך. יש. וואו! סתם, תעשו סאב!